שלום ותודה שהצטרפתם אלינו למפגש השלישי בסדרה מבית כלכליסט בסטארט-אפ ניישון סנטרל. המשדר הקרוב יוקדש לתחום האגריפודטק, המפתח טכנולוגיות לעולמות המזון והחקלאות, שרשם קפיצה מדהימה בכל פרמטר אפשרי, חדשנות, מחקר, פריצה לשווקים חדשים והיקף השקעה הן של גופים פרטיים והן הממשלתיים. אז הינו כזה לא מתרחש בחלל ריק, הביקוש העולמי לטכנולוגיות מזון רק הולך בגובר, ובעקבות תהליכים גלובליים מגוונים, ממשבר האקלים, קצב ריווי האוכלוסייה, הדגלובליזציה, המלחמה באוקראינה, ועד הדרישה הגוברת למזון בריא ומזין יותר. בשעה הבאה נזכור את המגמות העולמיות בתחומי הפודטק והאגרוטק, נבחן כיצד ניתן לעודד השקעות בסטארט-אפים הצעירים בתחום, וכיצד אפשר לממש עוד מהפוטנציאל של ישראל שלאט לאט מסתמנת, גם בתחום הזה, כאחת המעצמות העולמיות. למשדר הצטרפו אליי חברי הפאנל, אלירן אלימלך, סמנכ"ל פיתוח אקוסיסטם בסטארט-אפ ניישון סנטרל, טלי נחושתן, מנכ"לית אינובו פרו, נוגה סלע שלב, מנכ"לית חממת הפודטק פרש סטארט, יוני גליקמן, שותף מנהל קרן פיקברידג', ואת גנית ורד, מנכ"לית סמארט אגרו. תודה רבה לכולם. אלירן, אני רוצה להתחיל איתך שתעשה לנו טיפה סדר, כי יש לנו את האגרוטק, יש לנו את הפודטק, זאת אומרת, לכאורה יש איזשהו באפר מהן, אבל מצד שני, הם בני דודים או אחים. ולכן, אתם מפיתם את זה גם, כן? ולכן הייתי רוצה שתעשה לנו טיפה סדר בכל האקוסיסטם הזה. תודה רבה. אז קודם כל, אנחנו באמת רואים שרשרת ערך אחת שלמה בין טכנולוגיות אקטק לבין טכנולוגיות פודטק. כיום יש בישראל למעלה מ-500 חברות בכל הספקטרום הזה, חלקם יותר קרובות לצד של הפודטק, חלקם יותר קרובות לצד של האקטק, אבל לחלוטין אנחנו רואים סקטור פודטק חזק, שמוזן על ידי סקטור חקלאות פחות חזק, וצריך תמיכה מסוימת. אנחנו כארגון מנסים להסתכל באמת על כל הספקטרום הזה, ונסות לעזור לחברות בשלבי צמיחה שונים לצמוח. אם לוקחים רגע מבחינת נתונים כספיים, אז חברות פודטק בעצם גייסו מ-2017 עד היום, בחמש שנים האחרונות, בערך 1.5 מיליארד דולר. הסקטורים או הסאב-סקטורים המובילים בסיגמנט הזה הם עולמות האלטרנטיב פרוטאין ונובל אינגרידיאנטס, ופחות ממיליארד דולר שהגיע לחברות בתחום החקלאות. שם יש סגמנטציה מאוד מאוד שלמה של טכנולוגיות בתחום ההשקיה, טכנולוגיות בתחום הטיפול בצמח, הדברה וכו'. וכמו שאמרתי, שוב, אנחנו משחקים באמת על כל המגרש הזה. חשוב לציין שלאחרונה פרסמנו שתי מפות שמקטלגות גם את עולם האג וגם את עולם הפוד בצורה מאוד מעניינת ואינפוגרפית. אפשר לראות את זה אצלנו באתר הפיינדר, ואנחנו ממשיכים כחלק מהפעילות המתמשכת שלנו למפות את הסקטור ולספר כמה שני הסקטורים האלה הם חזקים ומשמעותיים עבור ישראל. ואם אנחנו מעברים על שני הסקטורים האלו, נראה לי שלפני, בשבוע שעבר, הסתיים אירוע שהוא מאוד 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 משמעותי. אנחנו כמובן מדברים על ועידת האקלים בשארם, שאז אנחנו מבינים, זה לא שהיינו צריכים את זה, אבל אחת ולתמיד שבאמת כל הסיפור של האגרוטק ופודטק, זה נושא סופר חשוב, זה כבר לא איזה גחמה של אלרגים ללקטוז, אלא מי שלא יהיה שם לא יהיה, ואנחנו לא נוכל להתעלם מהעניין הזה. יוני, מה אנחנו לומדים? זאת אומרת, מה ההשלכות ממה שראינו במצרים על שתי התעשיות האלו ובחזרה? קודם כל, אחרי 26 קופים, היה פעם ראשונה שדיברו על אגרופודטק, אז זה כבר יפה. נכון. אני חושב שכולם מבינים שהיום העולם של האגרו-פוד הוא בערך שליש מגזי החממה, ומבלי שאנחנו נשקיע ונקדם בטכנולוגיה, אנחנו לא יוכל להתמודד עם השליש מגזי החממה. אני חושב שאנחנו 30 שנה אחרי אנרגיה חליפית. לפני 30 שנה היו השקעות גדולות ברוח סולארי וכו' וכו'. בעולם של הפודטק אנחנו רק מתחילים עכשיו כדי להתמודד עם הדבר הזה. החלק השני, להגיד מהר, הוא ששינוי האקלים הוא גם יוצר חוסר ביטחון מזון לאוכלוסיות שלמות בעולם. גם את זה אנחנו צריכים לקחת בחשבון ולמצוא את הפתרונות באגריפודטק, גם להכיל את העולם שעובר שינוי האקלים, היא מאוד מאוד משמעותי. כן, מישהו עוד רוצה להתייחס לסיפור של האקלים? אני מאוד מפוקסת על תחום האגרי, ומה שאנחנו רואים שם, יש קושי להבין
את גודל אני יכולה לומר, האירוע בפניו אנחנו ניצבים. זה לא רק 30% מגזי החממה, זה 70% מהמים הטריים, זה 38% מהקרקע, זה חקלאים שמתמודדים עם קושי בגלל בצורות כבדות, בגלל שיטפונות. רק באיטליה איבדו 30% מהיבול השנה בגלל המעבר מבצורת קשה לברד, והמחסור במזון ובעצם היכולת של מדינות להכיל את התושבים שלהם, לדעתי בשנים הקרובות הולך להיות מאוד מאוד קשוח. וצריך להיות מנוהל ברמה הגלובלית ולא רק המדינתית כמו שזה מנוהל היום. יש לזה כמובן השלכות מרחיקות לכת במובן הגיאופוליטי, במובן החברתי, נכון? לחלוטין כן, אנחנו מסתכלים גם עצם העובדה שקופ 27 היה בשכונה, וגם קופ 28 יהיה בשכונה, הוא בעצם יהיה באבו דאבי, זה איזשהו גם מסר שגם האזור מסתכל על הנושא הזה כנושא מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו רואים את זה בפעילות השוטפת שלנו, דרישה מאוד גוברת לעוד טכנולוגיות מישראל, לעוד פתרונות מישראל, על כל השרשרת הזאת, אקלים, מזון, חקלאות ומים כמובן. אולי הדרך להתייחס לזה, אם אפשר, זה שבעצם חלק גדול מהמיקודים שאנחנו מנסים, חלק בניסיון רגע לייצר את השינויים האלה, בין השאר זה גם ההבנה שאנחנו לא יכולים כבר להסתמך על שרשרת גלובלית מקצה לקצה, יש הרבה יותר הסתכלות גם על ייצור מקומי, ובהקשרים גם חברתיים וגם גיאופוליטיים, זה אמור לייצר גם יותר איזון, וגם בעצם יכולת של התמודדות עצמאית של מדינות, והאכלה יותר טובה של אזרחים, אבל עוד ארוכה הדרך עד שנגיע למקום הזה. כן, למרות שהתהליכים האלו הם קורים מהר מאוד. יש עוד אלמנט שהשתנה בתקופה האחרונה, בעיקר בשנה האחרונה, והיא כמובן הסביבה המקרו-כלכלית פיננסית. זאת אומרת, ממצב של צמיחה כלכלית להאטה מיתון, מצמיחה של היעדר אינפלציה לאינפלציה, להתפרצות אינפלציונית, מעידן של כסף חינם בריביות אפסיות לעידן של עלויות הולכות, עלויות מימון הולכות בגוברות, ואני מניח שזה גם קצת משנה את התמונה מבחינת השקעות בתחומים האלו. בבקשה. זה מקשה מאוד על ההשקעות. אני חושבת שיש שני אלמנטים שקשה להתמודד אותם היום, אחד זה, כמו שנאמר, early stage, האם יזמים נכנסים בכלל לתחום שהוא לא ה-cyber security, gaming, sexy areas, זה פוד, זה אג, אתה תלוי בעונות השנה, אתה צריך לדבר עם חברות מסורתיות. והחלק השני זה העובדה שאיך אתה עושה אחר כך את הסקייל. אנחנו משקיעים בחברות שעושות את הסקייל. אנחנו רואים שיש פחות זרימה של חברות חדשות לתוך הטאנל הזה, לתוך הפייפליין של חברות להשקיע בהן בשלב הגדילה. אני דווקא קצת יותר אופטימי. יפה. אני חושב שחלק גדול מהעולם הבין גם בתוך התקופה הזאת של א', שכחנו קורונה וההשפעות של המזון, אוביסיטי, על כל מה שקשור לנושא הבריאות ובכלל הנושא של החקלאות שמשפיע על כל הנושא של מגפות, בסופו של החקלאות כמובן של חיות. ואחרי זה מלחמת רוסיה-אוקראינה ומחסור עולמי ביחיטה וכו' וכו'. אני חושב שהמון משקיעים מבינים שזה תחום שהוא סופר חשוב לעתיד ודווקא נכנסים. אנחנו רואים היום בעולם יותר כניסה, קודם כל של משפחות עשירות, שהם רואים בזה חלק מהרצון שלהם להשפיע על עתיד העולם גם לילדיהם. ואנחנו גם רואים השקעות יותר ויותר גוברות של משקיעים מוסדיים, בינתיים יותר מבחינתנו במדינות אירופה וכו'. אבל אני דווקא חושב שעולם המשקיעים מבין כמה התחום הזה הוא חשוב. הוא גם רואה שבסך הכל החברות היו יותר יציבות בתקופה האחרונה ביחס לחברות הטק, אז אני חושב שיש מקום כן לאופטימיות. יודעים לחזק בבקשה. מהמקום של האופטימיות, אני זוכרת שבימים הראשונים של הפודטק, 2017, היו מין משקיעים כאלה שלא ידעו להגדיר את עצמם בדיוק. איזה משקיעים הם? הם שמעו על משהו שנקרא פודטק, האם זה מעניין אותם, לא מעניין אותם. אני חושבת שמה שקרה זה שבעצם מי שהחליט להתמחות, לדוגמה פיק ברידג' בפודטק, אלה היום משקיעים שיודעים להגיד שהם here to stay, אלה משקיעים שיודעים להעריך
חברות בצורה מקצועית, ואלה גם משקיעים שהנושא של האקלים מעניין אותם ומעניין את ה-LPs שלהם, את המשקיעים שלהם. ולכן אני חושבת שתמיד היו אירועים גיאופוליטיים. זאת אומרת, היו תמיד, שלא נדע צער, היו ויהיו, כל פעם יהיו אירועים. אבל בסופו של דבר, חברות האגטק והפודטק עושות היום משהו שהוא עולה בקנה אחד עם השאיפה של כל העולם. זה שישאר לנו עולם. ולכן אני חושבת שלאט לאט גם משקיעים שלא היו מבינים הפכו להיות מבינים, כלומר המוסדיים ופמילי אופיס, והם הציבו במקומות הנכונים אנשים מבינים כדי שיגידו להם אם ההשקעה הזאת נכונה או לא. ומי שבסוף החליט שזה לא בשבילו, כי הוא מעדיף לעשות פי חמש ב-X שנים ולצאת, הוא לא ישקיע בפוטק כנראה. ובכל זאת, אני רוצה לחדד נקודה אחת שנראית לי מאוד חשובה. עדיין הפודטק זה לא תוך שנה יוניקורן. יש פה אתגרים מבחינת מימון ופיננסים שהם הרבה הרבה יותר מורכבים. אנחנו ניכנס עוד מעט גם כן נדבר על הרגולטור ועל המדינות כגורם מממן, אבל כן, בעיקר ב-early stage, שם באמת צריכים את הכסף ואת הפוש ההתחלתי והראשון. איך אפשר לסייע שם, אלירן? אז בנקודה הספציפית הזאת, א', אנחנו כארגון עושים כמה דברים. קודם כל, אנחנו חושבים שצריך לעודד יזמים להיכנס פנימה. עוד יזמים, עוד חברות, עוד חברות, עוד דרישה לכסף, וככה גם עוד משקיעים. אבל יש בעיה מאוד משמעותית, היא פחות רלוונטית לפוד, היא יותר רלוונטית לאג. אין אקזיטים משמעותיים, גדולים, שסוחפים אחריהם יזמים שיכולים להסתכל קדימה. וכשאתה מנסה לכוון ולראות מאיפה יגיע האקזיט המיוחל, יש איזשהו סעיף מאוד מעניין שצץ בשנים האחרונות, ופתאום שחקניות ענק, גלובליות, כמו מייקרוסופט, כמו AWS, גופי טכנולוגיה, טופ טכנולוגי גדולים, נכנסים למשחק הזה. זה איזשהו טרנד שאנחנו בודקים אותו מאוד בארגון ומנסים לראות איך אולי באמצעותו נוכל לעודד יזמים חדשים להיכנס פנימה. אז המשוואה הזאת של להכניס עוד יזמים, עוד חברות, עוד שחקנים, אמורה בגדול ליצור איזשהו מרקט חדש של השקעות ומשקיעים. ופה גם כדאי להזכיר שכעמותה אנחנו חושפים למעלה מ-100 משקיעים כל שנה להזדמנויות רלוונטיות בישראל, ואנחנו גם כמובן פעילים בסקטור הזה. כן, בבקשה. רצית להגיד משהו? אני רק אגיד, בסוף לתמוך ביזמים צעירים בשביל להיכנס לתחום ולהגיע, זה בערך מה שאנחנו עושים ביום-יום, וזה רק דוגמה טובה לזה שבסוף כן יש תשתיות תומכות גם ברמת המדינה. אגב, החממה שלנו היא חממה נתמכת של הרשות לחדשנות, למשל, כולל באמת אינספור סוגים של מענקים בשביל לקדם את הדבר הזה, אז גם יש רגע את הפלטפורמות האלה. אני קצת גם להמשיך את השאלה הקודמת שלך, כי אני חושב שזה קשור. זה נכון שהסייקלים מאוד מאוד ארוכים, וזה גישה אחרת לגמרי, אבל אני גם מתחברת לאמירה שמי שנכנס לתחום הזה בסוף מתמחה בתחום הזה מבין שאלה הסייקלים. אנחנו רואים המון כניסה לתחום, בטח של פודטק. אני מבינה שבאגרוטק זה אולי יותר מורכב, אבל בפודטק, אני אגיד את זה לשמחתי הרבה, ההייפ המאוד גדול שהיה, הוא מחלחל לציבור, הוא מחלחל כל מי שיכול בפוטנציה להיות יזם, ויש עבודה מאוד אקטיבית בגלל שהתחום הזה הוא כל כך מגוון בתחולה שלו ובסוג הטכנולוגיות שיכולות להיכנס לתוכו, אז יש המון מקום להרבה מאוד סוגים של מיזמים להיכנס פנימה, אז אני דווקא כן רואה הרבה מאוד כניסה והרבה מאוד התעוררות שם. ובהקשר של מה עוד אפשר לעשות בשביל לעודד, אני חושבת שמודעות גם לדברים שדיברנו עליהם קודם, של מה הקשר הזה בין פודטק, אגרוטק וההשפעות האקלימיות האלה, ושאין ברירה וחייבים. אז גם מודעות לצד הזה, גם מודעות למה קורה בכלל ומה זה פודטק, ומה יכול לחשב פודטק, ואיך נכנסים לתוך העולם הזה, אלה שני כלים שקורים אגב. זאת אומרת, לפחות פה בארץ אנחנו רואים שהתקשורת מאוד מאוד תומכת בעניין הזה. וגם יש הוכחה קיימת לזה שהפעילות של סטארט-אפ ניישן סנטרל עובדת, כי את המשקיע הראשון שלנו, אנחנו קיבלנו פשוט מטלפון out of the blue שהגיע מכאן ואמר, חברה שוויצרית ענקית בשם מיגרוס רוצה לפגוש אתכם,
כשאמרתי בבית, מיגרוס רוצים לפגוש אותנו, אמרו לי, זה טעות. נכון. הם טעו. רק נסביר שזה הקימונאי הכי גדול בשוויץ, כמובן, זה היה סופר, כן. ואז אני התקשרתי אליהם לברר האם באמת מיגרוס, אמרו, כן, זאת חברה שעשתה מיפוי אסטרטגי, והבינה שלאן העולם הולך מבחינת אקלים ומבחינת חקלאות, והם רוצים לפגוש חברות שיש להם טכנולוגיות בישראל דווקא בתחום הפלנט בייס פרוטינס. וזה עוד לפני שאנחנו עוד רואים את הכניסה של AI, של משין לרנינג, של ביג דאטה, כי יש שם, הרי זה סופר אינטרדיסציפלינרי כל האירוע הזה של אגרוטק בפודטק. ואז ברגע שגם הטכנולוגיות האלו, ואולי זה השלב הבא, אולי אחד מכם ירצה להתייחס לזה, שזה בעצם הקפיצה הגדולה, אולי משם תבוא הסקייל-אפ. אני יכולה לתת תקופה, כי אני חושבת שהאגריטק, הסטארט-אפים באגריטק, מתבססים לא מעט על הנושא של חישה מרחוק ובינה מלאכותית, ואנחנו רואים חברות רובוטיקה שפותרות בעיות ענקיות, כמו לדוגמה להחליף את הדבורים ולעשות האבקה מלאכותית. כמו לאסוף מידע בשדה כדי להבין מה בכלל יש שם. וגם לדעת אם יש מחלות או אין מחלות, כדי שבסוף אנחנו מדברים פה על שרשרת אספקת המזון שיש עליה 30% עיבוד. מזון שמגודל בשדה ולא מגיע בכלל לצרכן. כל עכשיו נחשוב שאנחנו פותרים את הבעיה הזו באיזושהי צורה, וזה לא בעיה פשוטה לפתור אותה. זה מאפשר רווחה מבחינת אספקת מזון עולמית. אז הרבה מאוד פתרונות בתחום הזה הם artificial intelligence, זאת אומרת בינה מלאכותית, איסוף מידע וניתוח שלו, השקיה מדייקת כדי שלא תבזבז מים ולא תשקיע יותר מדי או מעט מדי, וכל התחומים האלו לדעתי בסוף יצליחו להביא הרבה יותר ידע והבנה איך לנהל את זה נכון. בנוסף, אני מאוד שמחה שמייקרוסופט וגוגל נכנסים לזה, כי יש גם חברות שעושות דיגיטליזציה פשוטה, software enterprise, לא תגיד איזה משהו מאוד מתוקן, כדי לעזור שיראו בכלל מה קורה, דשבורדים, דברים מאוד בסיסיים בתעשייה, שנכנס עכשיו לפעולה. אני חושבת שביוטכנולוגיה זה החלק המשלים. איך יוצאים מהכימיה, איך עושים הנדסה גנטית כדי לשפר יבולים שיעמדו בשינוי אקלים הזה. ושתי הזרועות העיקריות האלו, לדעתי, יוכלו לתת בסוף את הפתרון. אני שוב חושבת שאגריטק ופודטק כרגע מקבלים תשומת לב שונה בעולם ומפחת משקיעים, אבל עם נטייה כמובן לפודטק, כן. יוני, רצית להגיד משהו. אני רוב הקריירה שלי עשיתי בתעשיית המזון הגדולה והאמיתית, נקרא לזה רגע, ואנחנו מבינים הקלאסית, כן. לגמרי את המחסור של התעשייה הזאת בעולם הדיגיטלי. התעשייה לא השקיעה מספיק, אין לה כלים מספיק טובים, לכן אני חושב שיש פה הזדמנות מאוד מאוד משמעותית, כמו שדגנית אפרה, אפילו בכלים דיגיטליים הכי פשוטים. אני כן רוצה לשים דגש דבר אחד ולקשור את זה חזרה לנושא האקלימי. חלק גדול מהבעיה שלנו זה בכלל ה-food waste, בזבוז המזון. יש לנו מספיק מזון בעולם להכיל את כולם. הבעיה היא שיש לנו שרשרת שהיא מאוד מאוד יעילה ומאבדת הרבה מאוד, גם בשדה, גם במי שאוסף, בתוך התעשייה וכמובן אצלנו במקרר. ודווקא אני חושב שאנחנו עושים לא מעט השקעות בחברות שהן עוסקות בכל העולם הזה של איך אנחנו יודעים לזהות ולנתב את הבזבוז על שרשרת המזון. פה יש הזדמנות מאוד מאוד משמעותית, אני חושב. כן, בבקשה, בבקשה. חשוב שאני חושבת שכחנו להזכיר כאן, מבחינת המשמעות שלו בעולם הפודטק, זה הצרכנים עצמם. הם בעצם התחילו לפני כמה שנים סוג של מהפכה, בזה שהם אמרו, אנחנו לא רוצים יותר את המוצרים האלה מהסופר, שיש עליהם e-numbers, שיש שם רשימה של 20 ומשהו רכיבים שהם לא בריאים, וקמו בעצם, עוד לפני שמישהו ידע להגות פודטק, קמו סטארט-אפים בתחום המזון שרצו להביא בשורה לצרכנים האלה שחיפשו אוכל אחר. יותר בריא, פחות מתועס, יותר מקומי, clean label מה שנקרא, והמהפכה בעצם התחילה מהצרכנים, בניגוד לתעשיות אחרות שבאמת כל המשתנים, המדינה והמשקיעים, ופה הצרכנים התחילו את המהפכה, וחברות המזון הן אלה שמנסות עדיין לא בהצלחה מספיק גדולה, לענות על הצורך הזה של מוצרים אחרים.
ואם כבר דיברת על צרכנים ועל המגזר העסקי, על החברות עצמם, חייבים להכניס את הצירה השלישית באירוע הזה, שנראה שבלעדיה אי אפשר יהיה להתקדם, וזה הרגולטור, הממשלה, הממשלות, המגזר הציבורי. וכאן ההשפעה היא כפולה, מצד אחד כרגולטור, זאת אומרת כמאסדר, מה מותר, מה לעשות, אפרופו הבשורה שקיבלנו על אישור FDA למחירה פעם ראשונה של בשר מתורבת, ומצד שני כסף, זאת אומרת כפי שציינו במהלך כל השיחה שלנו, יש פה צורך בהרבה כסף, אז איפה הממשלה? צריך להוסיף לזה, וגם רגולציה של כנסות כאלה ואחרים על התנהלות שלא מאפשרת לנו, או שמקדמת את הבזבוז, שלא מייצרת צריכה סוסטיינבילית, בדיוק כמו שנעשה בעולמות של אריזה, גם בעולמות אחרים. אז זה שלוש רגליים דווקא בהקשר הזה. ואם נתחבר גם לשיחת ההשקעות שהייתה עוד קודם, אז תראו, זה תעשייה עצומה. האימפקט הוא מטורף, והתשתיות שנדרשות בשביל לייצר שינויים אמיתיים הם מעבר למה שהון פרטי יודע באמת לממש בסדרי גודל. ולכן, כן, כסף מדינה חייב להיכנס בשביל שהשינויים המז'וריים האלה יקרו. עכשיו, זו שאלה אמיתית מתי. זאת אומרת, עד איזה רמת בשלות אנחנו יודעים להביא תהליכי פיתוח, שממנה ועל המדינה יודעת כבר לקחת את זה ולהשקיע את הכסף. התחושה, או, זה לא רק עניין של תחושה, אנחנו כבר שומעים יותר, המנגינה הזאת כבר מנגנת בהרבה מאוד מדינות, עם יותר מודעות סביב הנושא, יותר כסף שמתחיל לזרום, לא מספיק, אבל לגמרי בכיוון הנכון. בשביל להפוך את זה לאג'נדה שהיא ממומנת על ידי המדינות. הפחד שלי קצת, אני חושב שכרגיל במדינת ישראל, גם המדינה יודעת כן לתמוך מאוד יפה בדרך החממות, דרך הרשות לחדשנות וכו' וכו'. אבל יש לנו לדעתי עדיין שני כשלים, אחד זה הכשל הראשון שאמרת, הרגולטור. והרגולטור אצלנו צריך לזוז הרבה יותר מהר, להתנהל קצת יותר כמו סינגפור, וציינת גם אפילו את ה-FDA, לאפשר הקמת מפעלים, צריכה של מזון חדש וכו' בישראל, הדבר הזה הוא חשוב. ובאמת, כמו שנוגה אמרה, כל נושא הסקיילינג הוא נושא מאוד משמעותי. כלומר, אני מאוד מאוד מקווה שכתוצאה מהאירוע הזה, בסופו של דבר יקומו פה חברות ישראליות משמעותיות, מייצות, עם תעשייה אמיתית בישראל, תעשיית פודטק אמיתית בישראל, ולא נראה שוב אירוע של מיליון חברות שאחרי שנתיים, שלוש, נמכרות לשחקנים גדולים בחו"ל. גם על זה אני חושב שהמדינה צריכה לחשוב עכשיו. קנית, רצית להגיד משהו. כי אני מבחינתי הרגולטור זה המדינה, אבל אני רוצה להסתכל על זה בצורה קצת יותר רחבה. אני מסתכלת על ישראל בתור מקור לטכנולוגיה לעולם. אני מאמינה שטכנולוגיות ישראליות יכולות לייצר השפעה משמעותית ולהזיז את המחט בפתרון בעיות עולמיות. יזם ישראלי לא מסתכל על השוק בישראל. זה פיילוט מצוין, החקלאים פה יודעים להריץ ולבדוק טכנולוגיות ומאוד משתפים פעולה, אבל בסוף השוק הוא בחוץ. ואם אנחנו נקדם טכנולוגיות ישראליות בעולם, וזה מה שהמדינה שלנו צריכה לעשות, וזה גם מה שסטארט-אפ ניישן עושים מעולה. אני יכולה לומר, היה כנס במרוקו. הגיעו איתי לשם עוד שני סטארט-אפים שלי. הם כבר עם חוזים חתומים ומחירות במרוקו. זו יוזמה של סטארט-אפ ניישן סנטרל. הם הניעו את האירוע הזה, הם חיברו בין משקיעים לגופים פרטיים, בין סטארט-אפים לאנשים. עבודה מדהימה. אם המדינה יכולה גם להפעיל את כל, אתה יודע, יש בכל שגרירות ישראלית יש מישהו שמטפל בחקלאות. איתי עוד לא דיברו, אוקיי? זה חסר. מי שממלא את הוויד הזה, את החלל הזה היום, זה סטארט-אפ ניישן סנטרל מבחינתי, הם שר החוץ שלי. כשאני צריכה חיבור לקורפרטיב, או לחברות בחוץ, או למישהו שיעשה איתי קו-אינבסטמנט להזמין אותו להשקעות פה, לשם אני פונה. אז מבחינתי, הרגולטור מבחינתי, אם הוא יעשה רגולציה בישראל או לא, פחות מעניין. אם הוא יאפשר ויתמוך לסטארט-אפים להקים פה פתרונות שיוכלו להיות פתרונות גלובליים, זה גם עם הצוות ישראל. נכון. אקספורט, ייצוא של הייטק, ייצוא של טכנולוגיות של מזון, של חקלאות, מזה המדינה יכולה לעשות המון כסף במיסים. ברור. המון. ושם לדעתי הרגולציות צריך להתערב. בלי הפסקה מתודולוגית, אז מה החצי שקל שאנחנו כישראלים יכולים לתרום? האם באמת, כמו שציינתי בפתיח,
אנחנו באמת יכולים להיות גם פה אחד מהמעצמות המובילות בעולם? יש את התשתית, יש את הטכנולוגיה, יש את השחקנים, או זה יותר בגדר של wishful thinking, שכמו שאנחנו בסייבר, אולי גם נהיה באגרוטק ובפוטק. כן, טלי. מנקודת מבט של סטארט-אפ, אני יכולה להגיד שישראל מובילה בתחום ההזנק, זאת אומרת, בשלב שבו היום אנחנו נמצאים, אין הרבה מדינות, ובוא נודה על האמת, יד על הלב, אין הרבה מדינות שמאפשרות קהילה ומענקים, כמו שאמרה נוגה, ואקוסיסטם לתקופת ההזנק. אני חושבת שמה שיוני התכוון להגיד, זה מה קורה ביום שאחרי. כשסטארט-אפ עובר למצב שהוא מתחיל לייצר הכנסות, והוא מתחיל לייצר אותם או במרוקו או בישראל, אבל הוא כבר בשלב שהוא צריך להיות תעשייה. בסוף אנחנו רוצים להיות תעשייה. הסקייל-אפ. איפה המדינה נמצאת בשלב הזה, והאם ישראל היא המקום היום שאפשר להגיד שהוא המקום הכי טוב להקים בו את המפעל העתידי של חברת הפוטק. ופה אני חושבת המדינה עדיין לא התמודדה עם הדבר הזה, עדיין לא בדקה, ואני יכולה לתת דוגמה מקנדה למשל, שהקימו קלאסטרים שלמים של אזורים שהם מפתחים אזורי תעשייה לסטארט-אפים שגמרו את שלב ההזנק. ואני חושבת שיש דוגמאות נוספות בעולם שאפשר ללמוד מהם, איך אנחנו מתקדמים עם הסטארט-אפים לזמן שהם גדלים, מאפשרים להם לעבור מיסודי לבית ספר תיכון. בהמשך ישיר, דרך אגב, למה שטלי עכשיו אמרה, הנוכחות של חברות רב-לאומיות מהתחום בישראל היא סופר משמעותית. ופה אנחנו גם רואים צמיחה. הרבה יותר חברות זרות, גלובליות, קורפורטים גלובליים, מגיעים בשנים האחרונות, אפילו בשנות הקורונה, להקים פעילות בישראל. והאלמנטים האלה של open innovation וחדשנות שמחברת אליה סטארט-אפים היא מאוד מאוד קריטית להצלחת התהליך כולו. וזה משהו שחשוב לנסות לעודד, אני חושב שזה בכיוון מאוד מאוד נכון. גם השקעות שמגיעות מחברות רב-לאומיות באמצעות מודלים של CVC, קרנות בתוך הקורפורט עצמו, גדל, וזה דבר מאוד מבורך ומאוד ישפיע בעתיד על צמיחת הסקטור. אני רק רציתי להגיד בבקשה. שזה בחוויה שלי לפחות. כן, אנחנו כן. כבר מעצמת פוטק, לפחות בהיבטים שדגנית התייחסה אליהם של ה-early stage, וגם טלי, זה באמת, זה המצב. גם מבחינת המספרים האבסולוטיים לנפש של מספר הסטארט-אפים בתחום הזה, גם בהשקעות שקיבלנו לפה, כל ההיבטים האלה מעידים על זה. אני מאוד מאוד מסכימה שהיכולת שלנו לבדוק שהדבר הזה יהיה סוסטיינבילי וימשך באמת לאורך זמן, באמת תלוי בהיבטים האלה של אפילו השלב הראשוני של הסקייל-אפ, כי אני גם בוא נהיה ריאליים, אנחנו מדינה מאוד קטנה, חברה נכון. שרוצה להצליח בסדרי גודל, זה, היא לא יכולה להסתכל על השוק הזה, בכל מקרה אנחנו גם לא עושים את זה, שחקנים לא מסתכלים על זה. אני חושבת שזו קצת זירה אחרת של המדינה שצריכה לדאוג לבטיחות המזון שלה, זה היבטים קצת אחרים רגע, זה נכון, צריך למנף את היזמות, אבל זה עולם טיפה אחר של גם סוג הכסף שצריך להיכנס וגם סוג הפתרונות, גם ההיבטים הרגולטוריים השונים. ובצד השני של תמיכת המיזמים, היכולת לפתוח אותם לעולם, כמו שגם גנית התייחסה, גם לירן, זה באמת המקום שלנו למנף את היכולות המאוד מאוד גבוהות שיש לנו ב-early stage. ואני חושבת שזה לא נכון בהכרח למזג בין השניים, בגלל שזה באמת טריטוריות קצת שונות גם בהתייחסות וגם בהתמודדות שלנו. אנחנו, כן, אני מסכים עם נוגה, אנחנו חד משמעי כבר מעצמה, אנחנו קרן בינלאומית, אנחנו משקיעים בכל העולם, ואני יכול להגיד שאני לא חושב שיש לנו מקום בעולם עם דיל פלו יותר טוב בישראל בסופו של דבר. אבל אנחנו, בכלל, כל הפודטק, אנחנו ורטיקל חדש, כל הדבר הזה הוא 3 שנים, 4 שנים, יש הרבה מאוד שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. הרגולציות, סקייל, מאוד רוצה לחזק את מה שנוג אמרה, אנחנו חייבים את השלבים הראשונים של הסקייל והרגולציה כן בישראל, כי אחרת הדבר הזה, לנסות לנהל את זה בשלט רחוק, הוא מאוד יקר, מאוד בעייתי. לכן אני חושב שזה בהחלט מקום שחייבים למצוא בו את ההשקעות כדי שהחברות ימשיכו לסמוך מחברות ה-early stage למקום שטלי נמצאת פה קצת יותר של חברה, מחירות, לקוחות וכו'. גנית, רצית להגיד מילות סיכום? מילות הסיכום שלי זה קודם כל ברמה האישית. אני מאוד מאמינה שדרך פתרונות בעולם החקלאות נוכל לייצר השפעה משמעותית ברמה העולמית. למרות שאנחנו משקיעים בדרך כלל בשלב מאוחר יותר,
כל סטארט-אפ שרוצה לדבר איתי, גם בשלב מוקדם, לקבל רעיונות, לחשוב איתי, אני פנויה לשיחה. אז פשוט לשלוח מייל, להרים טלפון, ואני אשמח לתאם זמן. כל דבר שיכול לעזור לאקוסיסטם הזה להצליח, אני פה בשבילה. טוב, אז מחויבות להצלחת האקוסיסטם הזה יש. מודעות ישנה. תודה רבה שהייתם איתנו על הפאנל המרתק הזה. תודה רבה לכם שצפיתם, ונתראה במפגש הבא.